ועכשיו, ירוק בחדשות. אמיר בן דוד, צהריים טובים. צהריים טובים, מיכל, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? בסדר, חשפת לי בשבוע שעבר, לא היה מי שיקטר על מזג האוויר. קיטרתי את קיטורי מזג האוויר שלי לתוך הפוך והקרית במשך כל השבוע. אל תדאג. העיקר שעברית. כן. מזג האוויר קשה, אבל יש לנו דברים קצת יותר קשים שקורים אצלנו במדינה, לא? כן, החורף ממשיך וזה מגניב, הכנרת עולה, הנחלים זורמים, אבל באמת היום לא נדבר על מזג האוויר, כי דיברנו עליו המון שבוע שעבר. אני רוצה לספר לך שבימים האחרונים הוגשה תביעה נגד רכבת ישראל בעקבות זיהום האוויר המאוד חמור בתחנת רכבת השלום, זאת שליד מגדלי עזריאלי, איפה שעוברים המון אנשים בכל יום. דיברנו בעבר על זה שהרכבת לא מטפלת בבעיות שנוצרות שם כנוצר מהמבנה המיוחד של התחנה. התחנה הרי נמצאת מתחת למפלס של הכביש, מתחת למפלס של נתיבי איילון, שזה כביש מאוד מאוד עמוס. נכון. וזיהום האוויר מנתיבי איילון זורם לתוך התחנה, וזה מתבסס הזיהום האוויר שנוצר מקטרי הדיזל של הרכבת, שגם הם תורמים את תרומתם. יש לה התחנה הזאת גג, איכשהו נוצר מבנה מאוד מסובך כזה שהאוויר פשוט לא יוצא מהתחנה ונשאר בפנים. הנוסעים סובלים, נוסעים שיורדים מהרכבת, נוסעים שעולים לרכבת, מאוד לא טוב. וואו. המשרד להגנת הסביבה דורש כבר באמת שנים ארוכות מהרכבת לטפל בבעיה, אז בינתיים זה לא קורה. גם הדרישות שדיברנו עליהן רק לפני כמה חודשים לטיפול ככה בטווח הקצר, להתקין מעבררים, לא זזות בקצב הרצוי, לפחות לא לדעת אנשים שהגישו את התביעה הזאת. אז הגישו תביעה אזרחית שדורשים להכיר בה כתביעה ייצוגית. כלומר, אם בית המשפט יאשר את זה כתביעה ייצוגית, הרכבת תצטרך לשלם לכל מי שנסע ברכבת בעבר, או יודע, בדרך כלל זה פיצוי עתידי למי שמגיע לרכבת, אבל עוד דעה לצרה בשעתיים בחינת הרכבת. אני רוצה להגיד לך שהתביעה הזאת תתברר בטח בית המשפט זמן רב. אני מקווה שהנושא הזה יטופל עוד לפני כן, כי כבר הרכבת הוציאה בתקופה האחרונה מכרז שסוף סוף אמור לתת פתרון לטווח הקצר. אני רוצה להעיר לך רק, להשמיע בזלך את השאלה הבאה. יכול להיות שגם המשרד להגנת הסביבה, שבאמת משך שנים מטריע, יש מה לפשפש במעשיו. לשלוח מכתבים, לתבוע תביעות, זה נחמד. צריך גם לדרוש שדברים יבוצעו. רק באחרונה ראינו שמבקר המדינה, ובעבר גם בית המשפט, ביקר קשות את ההתנהלות של המשרד להגנת הסביבה, וכל מה שקשור לזיהום האוויר בתחנת אוטובוסים בירושלים. הוא טען ש... לשלוח מכתבים ולדרוש דרישות, זה לא מספיק. זה אף פעם לא מספיק. אני אוהבת אבל את האופטימיות שלך בהתחשב בזה שזה עניין שכבר מ-2007 מרחף באוויר, אז אתה אופטימי לגבי זה שזה ייפטר בקרוב, לא? אני לא אמרתי שזה ייפטר בקרוב, אני אמרתי שהוציאו מכרז שסוף סוף אמור להכניס איזה של אמצעים להקטנת זיהום האוויר, לפחות בטווח הקצר. אופטימיות זה לא הדבר שמאפיין אותי, אבל אני מקווה שמשהו לפחות יטופל. גם אני מקווה. עכשיו בנושא אחר, קצת טיפה יותר אופטימי, אני רוצה לספר לך שהוועדה המחוזית בדרום חיווה בימים האחרונים את חברת מקורות לבחון שוב את הדרישה שלה להקים מאגר מים גדול דווקא על אחת הדיונות הכי יפות באזור יסבטה בערבה. דובר בשטח שבאמת נשמר המון המון שנים, ככה בפינצטה הצליחו גם התושבים באזור, גם פעילים סביבתיים, לשמור עליו ערכי טבע, בעלי חיים נדירים, ואז מסתבר שחברת מקורות רוצה להקים שם, דווקא שם, מאגר מים. בהתחלה הארגונים הסביבתיים, גם המשרד להגנת הסביבה, גם רשות הטבע והגנים, לא ממש התנגדו, היו שם כאלה שאמרו, טוב, אין ברירה, אין מה לעשות, שיקום שם. כשהתחיל ככה הלחץ ציבורי, גם הם התעוררו. בדיון שהתקיים באמת בשבוע שעבר בוועדה לתכנון ובנייה במחוז הדרומי, הוחלט שחברת מקורות תהיה חייבת לעשות בדיקת חלופות. כלומר, לבדוק אם אפשר להקים את המאגר הזה במקום אחר, ולאו דווקא שם. תקווה היא שבאמת בסופו של דבר אחרי הבדיקה הזאת, הוועדה תחליט שלא זה המקום, צריך להקים אותו במקום אחר, נראה לאן זה יתפתח. אוקיי, אז אנחנו נחכה ונראה. בהחלט. אמיר בן דוד, שיהיה לך המשך יום חמים ונעים. גם לך, תודה רבה. יאללה, ביי. ביי ביי.